Just to explain what I'm going to do, I'm going to give the shiur in Hebrew, but every halacha that I'm going to say, I'm going to summarize quickly in English. I'm not going to repeat everything in English. I gave Kiddush HaShabbat Shiva in English. I think it's a little bit annoying to people to hear everything twice. So I just summarize a quick last bottom line in halacha in English if it's necessary, but the shiur is going to be in Hebrew. Okay? קודם כל אני רוצה להקדים דבר שחשוב לי לדבר עליו, הוא באמת אקו בעקבות כמה שיחות שהיו לי אחרי הדרשות של שבת הגדול, ואני חושב שזה צריך להסביר את הנקודה הזאת, וזה לגבי מצה עשירה. אני יודע שכל הציבור פה חוץ ממני, אני חושב כולו חוץ ממני, מכיר מצה עשירה שיש בחוץ לארץ ולא את המצה עשירה הישראלית. המצה העשירה שנראית כמו מצה ממש. יש הבדל מהותי בין המצה העשירה שיש בחוץ לארץ, שזה נראה כמו מצה, אגז מצה, אני לא יודע איך אתם קוראים לזה, לבין מה שיש בארץ העוגיות שבארץ קוראים להם מצה העשירה. ויש להבדל המהותי הזה חשיבות גדולה להלכה, אני אסביר, אזהר ויזהיר, בסדר? אני אסביר מה אני מתכוון. המצה העשירה שעושים בארץ זה קמח שלשים אותו עם יין, כמובן לא מוסיפים מים, כי זה ממש אסור, כולנו יודעים שמי פירות לא מחמיצים, אבל ודאי שמחמיצים אין מעורב בהם מים, לא מוסיפים מים ליין, אבל כן מוסיפים מה שאנחנו נוהגים לקרוא אבקת אפייה, ולכן זה נראה כמו עוגיות ולא כמו מצה, כן? כי מוסיפים את האבקת אפייה מסוג כלשהו, לתוך הבצק. בעניין הזה שמוסיפים את האבקת אפייה לתוך הבצק, התעוררו כמה ספקות הלכתיים. וזה מלבד הבעיה הכללית של אשכנזים ספרדים לגבי מצה עשירה. זאת אומרת, אשכנזים בכל מקרה לא אוכלים מצה עשירה בפסח, כי הם חוששים שיתערב מים, הם חוששים לכל מיני חששות. אבל ספרדים שאוכלים מצה עשירה בפסח, עדיין ברגע שמוסיפים את האבקת אפייה התעורר בעיה כלשהי, ואני אסביר שתי סוגי בעיות שמתעוררות בעוגיות של המצה העשירה של הארץ. בעיה מספר אחת, יש משנה ברורה בסימן שמדברים על מצה העשירה, שמביא מבעלי התוספות שאם עשו את המצה עם שמרי יין, שמרים שעושים מיין, הרי זה חמץ גמור לכולי עלמא. כך אומר המשנה ברורה. ואז כאן מתחיל דיון למה התכוון המשנה ברורה, למה התכוון תוספות, והאם הוא עדין גם באבקת אפייה. כי יש כאן כמה מקומות לחלק. יכול להיות שהמשנה ברורה בכלל דיבר על קמח בשמרי יין, ולא קמח מים בשמרי יין, ולא מצה עשירה. וגם אם הוא דיבר על מצה עשירה, לא בטוח ששמרי יין דומה לאבקת אפייה שלנו. יש הרבה הבדלים ביניהם. ולכן נולדה מחלוקת גדולה בין הרבנים הפוסקים הספרדים, שכן אוכלים מצה עשירה בפסח, האם ברגע שמוסיפים את האבקת אפייה, עדיין יש לזה שם של מצה עשירה או לא? הרב עובדיה יוסף נשאר איתן בדעתו, ואחריו מחזיק בנו שנותן היום את ההכשר על רוב המצות העשירות בארץ, שאין בזה שום דמיון בין האבקת אפייה שיש לנו, ששמים במצה עשירה, לבין מה שהמשנה ברורה דיבר וקרא לו שמרי יין. ולכן המצה העשירה שלנו עדיין בגדר מצה עשירה שמותרת לספרדים, או כדברי הרמ"א לזקן וחולה, גם אם הוא אשכנזי. אוקיי? לעומת זה, הרב מרדכי אליהו טוען שברגע שמוסיפים אבקת אפייה למצה העשירה, המצה העשירה נחשבת גם לספרדים חמץ גמור. כך הוא כותב. יתרה מזו, יש בעיה נוספת שתוך כדי תהליך הייצור עם האבקת אפייה נוצרים כמה טיפות של מים בתוך הבצק, גם זה הרב אליהו חושש, ולכן צריך לדעת שגם הפוסקים הספרדים לא כולם מסכימים לגבי העוגיות מצה עשירה שיש לנו בשווקים בארץ, האם דינם כמצה עשירה או דינם כחמץ. מה נדמה לי שנכון לעשות? ואני אסביר למה זה חשוב לדבר על זה דווקא השנה. לגבי ילדים קטנים, מי שרוצה עצה וחולים, יש לנו היום פטנטים, עוגות משובחות שאפשר לקנות בכל הסופרמרקטים, לא לדבר על ופלים של אליט וכולי, לתת לילדים
מי שרוצה, נדמה לי זה יותר קל מאשר להשתמש במצה העשירה לילדים, שלפי הרב מרדכי אליהו זה חמץ, כך גם כתב בזמנו הרב בקשי דורון, לא התיר את זה. ולכן נדמה לי לסמוך על הרמה שזקן וחולה, ולילדים קטנים אפשר להשתמש במצה העשירה גם לאשכנזים, המצה העשירה של הארץ, מי שיכול להימנע עדיף. איפה הבעיה? הבעיה האם עוברים על זה ובא לראי ובא למצא, לפי הרב מרדכי אליהו, לפי הפוסקים הספרדים שזה ממש כמו חמץ, או לא. למה זה חשוב השנה במיוחד? כי כל מי שרוצה לאכול מצה עשירה של הארץ, ההוגיות האלה, בסעודה הראשונה והשנייה, האם הוא צריך להיזהר שלא יפוררו פירורים על הכלים, או דברים מהסוג הזה? נדמה לי שמי שרוצה להקל ולסמוך בזה על הרב עובדיה, יש לו על מי לסמוך. מי שיכול להחמיר, תבוא על הברכה. אני אישית אומר מה אני עושה. אני לא רוצה לקבוע מסמרות, לא בגלל שאני לא מעיז לקבוע מסמרות, אלא בגלל שאני לא רוצה להוציא לעז על גדולי הפוסקים הספרדים שהתירו, ביניהם הרב הראשי לירושלים דהיום, הרב אמר, ואני אומר ככה, מי שיכול להתייחס למצה העשירה של הארץ, כאילו הוא חמץ לאיזה עניין, לעניין להיזהר עם הפירורים, ולא לתת לילדים שלו על זה אחרי זמן איסור חמץ, כמובן הוא לא יכול בכל מקרה לאכול אחרי זמן איסור חמץ, כי אנחנו אשכנזים, כן? אבל לא לתת גם לילדים אחרי זמן איסור חמץ, ולהיזהר שהפירורים לא יבואו בתוך האוכל, נראה לי שזה הנכון יותר לעשות. הנכון יותר לעשות. לגבי למכור את זה, לא נראה לי שחייבים למכור את זה במכירת חמץ, מי שרוצה יכול למכור, ודאי אין צורך לבאר את זה, נדמה לי שזה חומרה גדולה מאוד, להגיד שצריך לבאר ממש, אולי עדיף לשים סתם במכירת חמץ, זה מה שנדמה לי. מי שנהג להקל כל השנים, יש לנו לסמוך, הרב עובדיה יוסף טוען של ספרדים, זה גוף המצה העשירה, אבל אני מעורר את העניין הזה, למרות שלכאורה כל שנה הוא לא כל כך משמעותי, כי אנחנו לא אוכלים מצה עשירה, אבל השנה בגלל ערב פסח שחל בשבת, שהרבה מחפשים כל מיני טריקים מה לאכול קודם שעה עשירית, אלה שלא רוצים לאכול לחם בגלל הפירורים על הכלי חמץ, על הכלי פסח, לדעת שלא כולם מסכימים שהפירורים של מצה עשירה הרבה יותר טובים מזה, המצה העשירה של הארץ. תזכרו שאמרתי של הארץ. I will summarize it in English, I just want to say that the מצה העשירה that you have in חוץ לארץ, it's not similar to the מצה העשירה cookies that we have in Israel. Because the מצה העשירה cookies that we have in Israel include baking soda or any baking powder, and according to part of the Sephardim poskim, that's make it considered חמץ, like for example, Rabbi Eliyahu say that it's considered חמץ, even that Rav Ovadia and Rav Amar, Rav Rashi של ירושלים, still insist, and that's classic מצה עשירה, that Sephardim allowed to eat, and also תקן וחולה, there is no Bali Rav Amatza by this, there is Sephardim poskim like Rav Mordechai Eliyahu, Rav Bakshi Bodron, that say that it's considered חמץ, and therefore, it's better to be careful about the crumbs when it's come to the dishes of Pesach, you know, the crumbs of these cookies in Israel, it's a little bit different than what you have in Chutz La'aretz from the regular matzah shira that you have in Chutz La'aretz. So, lechatchila, it's better not to use it over Pesach even for kids, to put it in mechirat chametz, and to be careful with the crumbs before Shah Asirit, when it's fall on the dishes. זה לגבי הנקודה הזאת שכמה שאלו אותי אחרי השיעורים בשבת, וחשבתי שחשוב להבהיר את זה, שוב, בדרך כלל זה לא כל כך נפקמינה, כי אנחנו בכל מקרה לא אוכלים את זה אשכנזים, זה לגבי הפירורים. כן, שאלות. רק עשית להזכיר שאני דווקא ראיתי מצה עשירה של ארצות הברית באושר עד השבוע. יכול להיות, אני לא חיפשתי. אני מדבר, אבל כולם יודעים על מה אני מתכוון, מצה עשירה הישראלית, ההוגיות האלה, כן? השאלה היא, אם המצה השירה הזאת יותר קל לקבוע סעודה ולקבוע ידיים על ולברך עליו ברכת המוציא בשבת בבוקר של ארצות הברית או של אושר עד? של ארצות הברית או של הריקים? אני אמרתי שבאושר עד ראיתי שמוכרים המצה השירה של ארצות הברית של שטרייפס. ואין לי שום ספק שאפשר לקבוע לסעודה בסעודה ראשונה ושנייה. זה רמושי ידוע, ואני חושב שזו סברה פשוטה, שאפשר לקבוע על מצה עשירה של חוץ לארץ בלידה. אוקיי? אין ספק בעניין. כמו שנוהגים בחוץ לארץ. אבל גם רמושי מתיר, אני אמרתי בשבת עד חצות, אני חושב שטעיתי אם הסתכלתי טוב, רב הנודע ביהודה מתיר עד חצות, המגן אברהם מתיר עד חצות, רמושי אומר לסיים לאכול את המצה עשירה בסוף שעה רביעית, כזמן אכילת חמץ רגיל. בשעה רביעית כזמן אכילת חמץ רגיל. רק
רק לדעת. בכל אופן, היום אני לא רוצה לדבר יותר על מצה עשירה, זה היה שייך לשבת. אני רוצה קודם כל לדבר עוד כמה הלכות שקשורות לליל הסדר שחל במוצאי שבת, ולא דיברנו עליהם בשבת, ואז לעבור לדבר על כמה עניינים קשורים לפסח בכלל. הדבר הראשון זה מה עושים עם החמץ? איך מתנחסים לחמץ בשנה כמו השנה שלנו? רוב הדברים ידועים, אני לא צריך להאריך, אני רק רוצה לגעת בכמה נקודות. כמובן שאנחנו בודקים חמץ ביום חמישי בלילה, אור ליוד ג' ולא אור ליוד ד', אי אפשר לבדוק חמץ עם נר בשבת, בודקים אור ליוד ג', זה מעניין שהיו שרצו להגיד לבדוק באור ליוד ד', בליל שבת. יש שרצו להקל ולבדוק ולהגיד שאולי מצווה דרבנן דוחה את האיסור תפילה. יש כל מיני דעות, אבל כל זה לא נשאר להלכה, אלא להלכה בודקים בליל י"ג, באור י"ג. בודקים כרגיל ומברכים כרגיל ומבטלים כרגיל, כי הביטול שאנחנו עושים בליל בדיקת חמץ, זה רק על החמץ שלא ראינו אותו. אז גם אם אדם משאיר חמץ לאכול בשבת, ולאכול ביום שישי, ודאי שהוא לא כלול בביטול שעושים בזמן בדיקת חמץ, ולכן בודקים ומבטלים כרגיל. כרגיל. קל המקום להזכיר, אני נשאל מדי שנה ונשאלתי גם השנה, אנשים שנוסעים לבתי מלון, אני אגיד את זה בקיצור, לחג. האנשים האלה, יש שתי סיבות שבכל אופן, הם צריכים להכין חדר אחד בבית, שאותו הם ינקו, זה לא חייב להיות המטבח, שזה החדר הכי קשה לנקות, כן? ולא יכללו במכירת חמץ, כדי לקיים מצוות בדיקת חמץ. שתי סיבות. סיבה ראשונה, סתם לא להפסיד מצווה דרבנן של בדיקת חמץ, וסיבה שנייה, בגלל שיש דעות שמי שמוכר את כל ביתו לגוי, עדיין חייב בבדיקת חמץ. אז לכן, יש חשיבות, שמי שנוסע ולא יצא לו לבדוק חמץ, תכף נדבר על זה בבית מלון שהוא יגיע אליו, שיעשה בדיקת חמץ בבית, אני באמת חושב שאפשר עם ברכה, ראית שיש כאלה שאומרים שבלי ברכה, כי האדם לא מתכוון, לא יודע. מי שלא רוצה לברך, ספק ברכות להקל אפשר, בעיקר הדין לי נראה היה עם ברכה, אבל ספק ברכות להקל, אני רק אומר דבר אחד, אלה שנוסעים לבתי מלון, ובזה נגמור את החלק הזה, אלה שנוסעים לבתי מלון, צריך לדעת, שאם בעל בית המלון לא בדק את החדרים, אלא רק ניקה אותם כמו שמנקים בדרך כלל בבית מלון, אז מי שנכנס לבית המלון ביום שישי, צריך לבדוק את החדר. לא חייבים נר, אפשר לפתוח את כל התריסים ואת החשמל, ולהסתכל ולראות שהכל באמת נקי, זה סתם טוב, כי אם זה לא נקי, אפשר לקרוא את הלילה מנקה, כן? אבל זה צריך לדעת, כמובן בלי ברכה, אבל צריך לבדוק את החדר. נסכם את החלק הזה, וירדו עם בדיקת חמץ at Thursday night, או ליוד גימל. We do בדיקת חמץ with a regular bracha, regular ביטול, and people that are not going to stay at home for Pesach and going to hotel or something, and have no other place to do בדיקת חמץ, it's better to do בדיקת חמץ in one room at home and not to sell this room to the goy. That's what we said now. עכשיו, ביום שישי, יום שישי, מותר לאכול חמץ כרגיל כמובן, אין איסור מלאכה כמו בכל ערב יום טוב, לא שייך ענייני איסור מלאכה, מותר לעשות מלאכה עד הרגע האחרון כמו תמיד, עד זמן כניסת שבת, לפני זמן כניסת שבת, הכל כמו רגיל, ולא עושים ביטול, רק שורפים את החמץ ביום שישי, אבל לא מבקלים את החמץ, ואני אסביר, שורפים את החמץ ביום שישי, כדי שלא יבואו לטעות משנה לשנה, והיות ובכל שנה למחרת בדיקת החמץ שורפים את החמץ, כתב המרדכי שגם בשנה זו, אף על פי שלכאורה אין עוד שום סיבה לשרוף את החמץ, כי יש לנו עוד הרבה שעות שמותר לאכול את החמץ, ובדרך כלל שריפת חמץ זה הדבר האחרון שאנחנו עושים לפני, אחרי שכבר לא אוכלים יותר את החמץ, בשנה הזאת לכאורה אין עניין לשרוף כל כך מוקדם, בכל אופן כדי לא לטעות משנה לשנה, וכדי שלא יחשבו שנה הבאה, או שנה שעברה לא שרפנו, אולי גם השנה לא נשרוף, לכן כותב המרדכי צריך לשרוף בזמן הרגיל ששורפים כל שנה. וכמו כל שנה יש סוף שעה חמישית, בעד שעה חמישית שורפים את החמץ, גם כאן שורפים את החמץ באותו זמן, נדמה לי זה 11 ומשהו, אני לא זוכר את הלוח,
צריך לשרוף את החמץ. אבל שורפים את החמץ בשעה הזאת, כמובן מה שרוצים לאכול לשבת לא, כל שאר החתיכות לחם שיש והכל שורפים, ולא אומרים כל חמירה וחמירה. למה לא אומרים כל חמירה וחמירה אחרי שריפת חמץ? בגלל שבסופו של דבר לא התחדש כלום מהביטול שעשית ביום חמישי בלילה. בביטול שעשינו ביום חמישי בלילה ביטלנו את כל החמץ, חוץ ממה שהשארתי כדי לאכול. וגם ביום שישי אם אני אבטל, אני אבטל את כל החמץ, חוץ ממה שאני משאיר לאכול. ולכן, היות ואין שום הבדל, הביטול לא נתקן לעשות אותו ביום שישי, רק את השריפה עושים ביום שישי. כל מי שאומר יהי רצון וכל המזמורים ויהי רצון וכל מיני דברים כאלה סביב השריפת חמץ, גם את זה לא עושים ביום שישי. אוקיי? כי כל השריפת חמץ של יום שישי זה רק כדי לא לטעות משנה לשנה. בסדר? זה פשוט. So we're doing שריפת חמץ on Friday in the regular time like every other year, but we're not doing again ביטול כל חמיר דחמירה after the שריפת חמץ on Friday. אוקיי. עכשיו הגענו לכמה דברים חשובים שצריך לזכור ביום שישי. אחד הדברים שצריך לזכור ביום שישי זה להכין את כל הדברים לליל הסדר. כי כידוע, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אי אפשר להכין משבת ליום טוב. ויש דברים שאנחנו משתדלים להימנע מלהכין ביום טוב, לכן את כל הדברים הללו צריך להכין לפני ליל הסדר. לדוגמה, וזה תמיד מזכירים, לטחון את החריים ולהכין מי מלח. אנחנו לא מכינים במי מלח בכמות גדולה ביום טוב, אז מי שצריך הרבה מי מלח יצטרך להכין את זה לפני יום טוב. מי ששכח יכול להכין כמות קטנה ביום טוב עצמו, אבל ודאי לא בשבת. אז לכן את כל ההכנות לסדר צריך לעשות ביום שישי, וגם כמובן צריך להקפיד לשים את החמץ במקום מסוים שלא יתפזר בבית, ואז אנחנו נצטרך לבדוק שוב. זה דבר מרור. צריך לזכור שבליל שבת אחרי שאוכלים חמץ, במיוחד אם רוצים להמשיך לאכול אחר כך בכלים של פסח, הוא בוודאי בשבת בבוקר למי שאכל חמץ, לפני סוף זמן איסור אכילת חמץ, לפני זמן, שנגמר זמן איסור אכילת חמץ, צריך לנער, לשטוף את הפה היטב, ולפני סוף זמן ביעור חמץ בשבת, צריך גם לנער את כל הבגדים מפירורים. כמובן צריך לנער את הבגדים מפירורים גם מי שאוכל חמץ בערב שבת, אחרת אתה לוקח את הפירורים מכל הבית. וכאן אני רק רוצה להזכיר הלכה שכולם מכירים, שכשמנערים את הבגדים בשבת, לכאורה יכול להיות בזה בעיה של כובס. אסרו לנער בגד שהוא מקפיד עליו בשבת, לנקות אותו מאבק. אבל כאן היות ומדובר רק על חמץ, ואדם באמצע השנה לא מקפיד על פירורי החמץ שבבגד שלו, הוא מקפיד עליהם רק בערב פסח, אין איסור לנער את הבגדים מהחמץ. ובכל אופן, אומר המשנה ברורה בביאור הלכה בתחילת סימן שין ב', אף על פי כן אסור לנער את הבגדים במברשת. גזרו כל מיני איזה גזרה שמעבור לתקן, ולכן במברשת לא מנערים את הבגדים. אז גם כשמנערים את הבגדים מפירורים, אף על פי שזה מותר, ואין בזה חשש כובס בשבת, כי האדם לא מקפיד באופן רגיל על הפירורים שעל הבגד שלו מצד ניקיון, עדיין אסור לנער במברשת, בכל מברשת שהיא. זה רק אני אומר שאנשים צריכים לזכור מצד הלכות שבת. בכל אופן, לגבי ניקוי השיניים, זה כמו צחצוח שיניים רגיל בשבת, מי שמתיר במברשת סינתטית יכול להתיר, אין שום הבדל, נקודה אחת. שיניים תותבות, אני לא יודע אם זה רלוונטי למישהו, אבל רק כדאי להזכיר כי זה נושא מעניין קצת. שיניים תותבות, מי שיש לו נוהג להגעיל אותם. ככה אשכנזים נוהגים, אני לא יודע מה, מי, אבל מי שיש לו שיניים תותבות יודע שנהגו לשפוך עליהם מים רותחים. והיו פוסקים שטענו שבשבת הזאת יש בעיה קשה. למה יש בעיה קשה? כי אי אפשר להגעיל את השיניים תותבות בשבת עצמה. למה אי אפשר להגיל את השיניים תותבות בשבת עצמה? כי זה נקרא תיקון כלי, הוא מתקן את הכלי. צריך להגיל לפני שבת, מה שאומר שאסור יהיה לאכול מאכלי חמץ חמים עם השיניים התותבות בשבת. אבל כבר כתב רב שלמה זלמן במכתב מאוד מפורסם, שאין שום חשש תיקון כלי
בלשפוך מים רותחים על השיניים תותבות בשבת. למה? כי אנחנו עושים את זה בזמן שעדיין לא התחיל איסור חמץ. והתיקון יהיה משמעותי רק אחרי זמן איסור חמץ. ואי אפשר להגיד שפעולה נקראת תיקון כלי, אם התיקון יבוא אחרי זמן. ולכן מי שיש לו שיניים תותבות, בשבת בבוקר יכין מספיק מים חמים במיחם, שיוכל לשפוך מים חמים על השיניים התותבות, אחרי שהוא אוכל את סעודת שבת בבוקר, אם היא סעודת חמץ. בסדר? אני רוצה להזכיר עוד דבר, שדיברנו כבר בשבת, שכלי הבישול, מי שאוכל אוכל מאכלים, שבושלו בכלי חמץ, יהיה לו קצת קושי לנקות את הכלים. כי אי אפשר לנקות את הכלים, זה לא לצורך שבת, כתוב להדיח לנגב בידיים, ולכן ההמלצה המפורסמת, ונדמה לי שכולם נוהגים כך, לא לבשל אוכל בכלי חמץ, אלא לבשל אוכל רגיל. בסדר? לפני שנמשיך להגיד מה עושים הלאה עם החמץ, אוקיי, let's summarize it in English quickly, as I said, okay, we need to remember to clean your teeth, your mouth, and to clean the cloth after you eat the chametz, before zman isur chametz, on Shabbos morning, and people that have, I have no idea how to say shinaim totavot. Dentures. Excellent. Allowed to wash them, boiling with hot water from the mincham, on Shabbos himself also. Okay? And you not need to drink this, not to eat hot food, etc. All this chumrot of Shlomo Zalman say that it's not necessary. I just remind you that when you clean your clothes, you're not allowed to use brush to clean your clothes from the chametz on Shabbos. Okay? Yofi. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. שאלה אחת? כן. מה אם לבשל כמו אורז ב... אילן, בור שכיוונתי. כי זה בדיוק מה שרצית להגיד עכשיו. אבל אילן, זה לא חוכמה. לפחות 5 אנשים כבר שאלו את השאלה הזאת היום. אז כאן אני רוצה לעצור רגע ולדבר על קטניות כמה דקות, אוקיי? לדבר על קטניות כמה דקות זה בדיחה, כי אפשר לדבר על קטניות כמה שעות. אבל אני רוצה לדבר רק על נקודה אחת. בישול קטניות בכלי פסח. כידוע, אנחנו אשכנזים לא אוכלים קטניות בפסח. יש כאן שתי שאלות. שאלה מספר אחת, מה הדין לאכול קטניות אחרי שעת איסור חמץ? האם קטניות נאסרו רק מערב פסח עצמו, מליל הסדר עצמו, מהלילה, או נאסרו כבר מזמן איסור חמץ? שאלה שנייה, מה הדין של כלים שבישלו בהם קטניות? מי שרוצה לבשל חמין עם קטניות, כמובן לא חיטה, אבל קטניות לשבת השבת, ולאכול אותו מוקדם בבוקר, האם הוא יכול לעשות את זה בכלים של פסח? אז נחלק את השאלה, נענה אחד אחד. לגבי אכילת קטניות אחרי זמן איסור חמץ, למרות שלכאורה, אם מסתכלים טוב, יש פוסקים שהקלו והתירו, כבר נפוץ המנהג בקהילות ישראל, לפי מיטב ידיעתי, כמעט כולם מחזיקים במנהג, שלא אוכלים קטניות אחרי איסור חמץ. אז מי שרוצה להכיל צ'ונט לסעודה שלישית, לא כדאי. לא כדאי, יש פוסקים שאומרים שזה אסור מעיקר הדין, שזה חלק מהגזרה, יש פוסקים שזה מנהג שהתקבל בדורות, לא נהוג לעשות את זה. לגבי בישול בכלים, מי שרוצה לבשל בכלי פסח קטניות, לפי כל החומרות, לברור את הקטניות 3 פעמים כמובן, וכל מה שצריך לעשות, צריך לדעת, לבשל קטניות לספרדים זה לא עסק קל, צריך לברור 3 פעמים, לראות, לשטוף את זה, אבל מי שרוצה לעשות את זה בכלי פסח, צריך לדעת שכלי פסח שבלעו מקטניות, המנהג הוא, מעיקר הדין היה צריך להיות הדין, וכך כותב תרומת הדשן והרימה, שטעם של קטניות לא אוסר את האוכל של פסח. ובכל אופן נהגו לחכות שיהיה טעם פגום. ולכן כלי שבישלו בו קטניות, אי אפשר להשתמש בו 24 שעות לשימוש אחר של פסח. כדי לחכות שהטעם יהיה פגום. אוקיי? אז מי שרוצה לבשל קטניות לשבת הזאת, צריך לדעת, צריך לגמור את זה, צריך לברור את הקטניות 3 פעמים בכל הדינים, שאיך מבשלים קטניות הספרדים, וגם כן, צריך לגמור את זה עד שעת איסור חמץ, ולא להשתמש בכלים 24 שעות אחר כך, בגלל הבליעה של הקטניות בכלים, למרות שהרימה אומר שבליעה לא אוסרת, כתבו כבר רוב הפוסקים שמחכים 24 שעות, שהטעם יהיה פגום. זה לגבי קטניות. בסדר, הלל?
עכשיו צריך לחשוב אם הצ'ופ שווה את זה. צריך לחשוב. נכון, נכון. זה לא רק לאכול את זה ביום, אבל בערב גם כן אפשר לאכול. זהו, זה הסיכום של הנקודה הזאת, אני יודע הרבה שאלו כבר. בסדר. בואו נחזור לעניין שלנו. נגמר הסעודת שבת, נשאר לנו פירורים, אולי נשאר אפילו חמץ שלא הצלחנו לגמור, מה עושים עם החמץ? אז האמת היא, בדרך כלל צריך לדבר על זה באריכות, אבל בגלל ששנה שעברה היה קורונה, כמעט הכל אמרנו שנה שעברה. כי הרבה לא הלכו לשרוף חמץ שנה שעברה, זוכרים? אז אני אגיד את זה בקיצור, זה מאוד פשוט. כמובן צריך לקטטה ולנקות את כל הפירורים, לדאוג שלא יישאר שום דבר, ואנחנו, כי אנחנו משתדלים להחמיר גם בפירורים משמעותיים, לנקות אותם לפני פסח, אבל מי שבעל רב ולמצ זה רק בכזי, צריך לנקות את הפירורים, אם נשאר לבן אדם חמץ, והפירורים שנשארו, צריך לדעת שיש כמה אפשרויות מה לעשות. האפשרות מספר אחת, הפשוטה ביותר, זה להשליך אותם לשירותים ולהוריד את המים. וכל מי ששמע שיש בעיה מלהשליך לשירותים, זה מדובר על השירותים של פעם, שלא היה מים שזורמים בביוב וזה לוקח את זה רחוק מהבית. ואז יש דיון גדול בפוסקים של הדור הקודם, האם השלכה לשירותים זה טוב או לא טוב, כל הדיון הזה זה בשירותים שבזמנם, שזה היה בור בחצר ואני לא אתאר מה היה שם, אבל היום בשירותים שלנו זה ודאי פתרון מצוין. פתרון מצוין. אם זה פירורים, זה לא הרבה, אפשר לזרוק לשירותים ולהוריד את המים. זה אפשרות אחת. אפשרות מספר 2, במיוחד אם נשאר יותר חמץ, זה לפסול את החמץ מאכילת כלב. אבל, ואז להשליך אותו לפח האשפה. אבל לפסול אותו לאכילת כלב צריך לדעת שזה לא כל כך פשוט. כי יש חומרי ניקוי שמן הסתם מוקצה בשבת. כן? אני אתן דוגמה. כתוב שנפט הוא מוקצה בשבת. כי מה עושים עם נפט? רק עושים אש עם נפט, לא מנקים עם נפט. אבל חומרי ניקוי מדעתי רגילים שבדרך כלל אדם משתמש בשבת כמו סבון, אמה, אפשר לקחת לשפוך הרבה אמה עם קצת מים על החמץ, שהכל יספק בתוך החמץ, ואז החמץ כבר לא ראוי לאכילת כלב, ואז אפשר להשליך אותו לפח האשפה. אפשרות נוספת, זה להפקיר את החמץ. אבל האפשרות הזאת היא קצת בעייתית, ואני אסביר למה. מה האפשרות של להפקיר את החמץ, למה היא קצת בעייתית? אז קל אני אגיד דברים בשם אומרם, זה וורט ידוע בשם הרב מנחם זמבה. מי שיודע, הרב מנחם זמבה היה הרב של ורשה לפני השואה, לפני מלחמת העולם השנייה, והוא נרצח במלחמה. אני יודע מסבא שלי שהיה גר בוורשה עד שהוא עלה לארץ לפני המלחמה, שמנחם זמבה היה הפוסק המקובל על כולם, חסידים ומסנגדים בוורשה. אבל בכל אופן, מנחם זמבה טוען טענה כזאת. האם מותר להפקיר את החמץ בשבת הזאת שנשאר? נשאר לאדם הרבה חמץ, הוא רוצה לשים אותו בחוץ ולהפקיר אותו. מה הדין? הוא אומר, זה תלוי איך עובד הפקר. למה? אם הפקר זה כמו קניין, שאני מוציא דבר מרשותי, ועכשיו הוא הפך להיות ברשות הכלל. עכשיו הוא שייך לכלל. אם כך עובד הפקר, אז אסור לעשות קניין בשבת. אז כמו שאסור לעשות קניין בשבת, אסור להפקיר בשבת. אבל אם הפקר זה לא נקרא קניין, אני לא מוציא מרשותי ושם ברשות אחרת, אלא זה רק סילוק מרשותי וזהו, כמו שכתב רב שמעון ועוד הרבה אחרונים, אז זה לא דומה לקניין רגיל. אם זה לא דומה לקניין רגיל, זה לא היה בגזרת קניין בשבת, וזה לא היה בגזרת קניין בשבת, זה מותר. ובגלל הפקפוק הזה, השיטה להפקיר היא קצת בעייתית, לעניות דעתי הפתרון להפקיר יכול לעבוד רק אם זורקים את זה לפחים הגדולים הציבוריים. וכאן אני רוצה להסביר. כל מי שגר ברחוב ראובן, בצד, לא שלי, אלא בצד השני, בבתים הפרטיים, כן? וכל מי שגר ברחוב שמעון בבתים פרטיים, לזרוק לפח האשפה את החמץ זה לא פתרון בכלל. כי פח האשפה הוא של בעל הבית, והחמץ נשאר של בעל הבית. רק במקום להיות בארון, הוא נמצא בפח האשפה. ונכון שתגידו שאף אחד לא אוכל מפח אשפה, אבל על זה בדיוק דנו הפוסקים, שאולי בכל אופן זה לא מועיל, ולכן הפתרון הזה הוא לא פתרון טוב. מי שרוצה לזרוק לפח האשפה הפרטי שלו, שיפסול קודם את החמץ עם סבון.
ורק אז יזרוק לפח האשפה הפרטי שלו. מי שגר ברחוב גד למשל, ויש שם את הפחי האשפה הציבוריים ששייכים לכולם, לשם אפשר לזרוק. לשם אפשר לזרוק. מי שגר בבתים כמו, אני לא בטוח, אבל נדמה לי, ברחוב בנימין בצד, מול הבית כנסת, שיש פח ששייך לוועד הבית, אתם יודעים מה אני מתכוון? נדמה, יש בתים משותפים בערים נורמליות, אני לא יודע מה קורה בבית שמש שם, שיש פחים של ועד הבית. כל הדיירים יחד קונים את הפח והפח שלהם, וועד הבית אחראי על זה. פחים כאלה חייבים להפקיר לפני שזורקים אליהם. למה? כי אתה אחד הבעלים על הפח. זה לא פח של העירייה, זה פח של ועד הבית. ולכן אני מחלק את החילוק הבא. מי שלא רוצה לפסול את החמץ, רוצה לזרוק לפח, שיתרח ללכת לפחים הגדולים העגולים, שנמצאים ברחוב גד ובעוד כל מיני מקומות, ולשם ישליך את החמץ שנשאר לו בשבת. Let me summarize it in English quickly, okay? If you have leftovers in chametz, if it's only crumbs or small things that you can flush in the toilet, that's סליחה, אפשר לשאול. כן, כן, כן. איך אומר כל חמירה בשבת, שמאפקים את הכל? שטרצר, ידעתי ששאלה של תלמיד חכם תהיה שאלה מצוינת. זה הדבר הבא שאני אדבר עליו. אוקיי. זה הדבר הבא, אוקיי, אוקיי. So, let's summarize it quickly. Let's summarize it quickly. Okay? What do you do with the leftovers of the chametz and Shabbos? Yes? Obviously, you need to clean it before the end of the time of Biur Chametz, yes? As it said in the Luchot. So what are you able to do? If it's a small amount of chametz, the best thing is to flush it to the toilet. Practical recommendation that I remember from last time that it was Erev Pesach Shechal v'Shabbos, if it's only crumbs, it's not always going with the water. So it's better to cover it with the toilet paper before you throw it to the, flush it with the, in the water, because if it's small crumbs, sometimes it's staying in the water, yes? So that's the best thing to do. That's the easiest thing to do. That's it. If you're not able to do it, you have too much leftovers and you didn't eat all the chametz that you plan to eat, unfortunately. What you're able to do with this, we have, I can say, few main options, okay? Or two main options. One option is to be posel the chametz by putting a lot of soap, a lot of kitchen soap, you know, on the chametz with a little bit of water to make it to pasul l'achil hakelev, and then you can put it in your garbage place, in any place that you want. Okay, second option is to put it as is in the garbage cans, but it must to be in the public garbage places, like in Rehov Gad, the big circle, the big, I don't know how to call it, yes? The one that it's tamun, that it's in the ground, yes? That is belong to the iria and not to any private person. And then you don't have to do anything, you don't have to put anything on it. You don't need to do anything, okay? And there is other option to do efker. To do efker and to leave it in a place that belongs to you. But that's a big machloket if you're able to do efker or not. And that's the reason why efker it's not recommended so much. But then Rav Shtelzer shoel shela mitzuyenet. Ma im bitul chametz? Amarnu shosim bitul echad shel bdikat chametz. Aval bitul shel kol chamira deika virshuti. ודלייקה, כן, דחזיתי ודלא חזיתי, את הביטול הזה עושים בשבת עצמה. כידוע, יש מחלוקת ראשונים גדולה, מה זה ביטול חמץ? רש"י אומר, ביטול חמץ זה מדין השבתה בלב, ותוספות אומר, מדין אפקר. והרגע אמרתי שאפקר אולי אסור לעשות בשבת, אז איך לפי תוספות עושים את הביטול? אבל זה צריך לדעת. מי שהקשיב למה שאמרתי בשם הרב זמבה, כל הראשונים שמסבירים את תוספות, הרי לתוספות יש קושייה גדולה מאוד. אם זה אפקר, אפקר צריך לעשות לפחות בפני שניים. ולא שמענו בהלכה שביטול חמץ צריך לעשות בפני שניים. הגמרא אומרת, מבטלו בליבו ודיו. אז מסבירים כל המפרשים שמסבירים את תוספות, שיש שני סוגי אפקר. האפקר הרגיל וביטול חמץ. וביטול חמץ זה אפקר שאדם רק מוציא מרשותו, ולא מקנה את זה לשום רשות אחרת. או, מה אמרנו לגבי אפקר שאדם רק מוציא מרשותו? שזה אפשר לעשות בשבת. כל האפקר שאי אפשר לעשות בשבת זה להקנות את זה לרשות אחרת. ולכן, אם סוברים כתוספות שביטול זה אפקר, ממילא גם אומרים שזה רק מוציא מרשותו ולא מכניס לרשות אחרת, וזה מותר לעשות בשבת. So I summarize it.
you do the bitul kol chamira v'chamira on Shabbos before zman sof zman isur chametz, and all the mizmorim, everyone would say yei ratzon, and all the piyutim. I know that my grandfathers have a lot of this to say the bitul chametz. The minhag is to say it over Shabbos at that time. Okay. Rav. Okay. Zimge zegam im yotzim. יוצאים מהבית לכל פסח, יכולים לעשות את הביטול בשבת? ודאי, ודאי. גם אם יוצאים מהבית לכל פסח ואין לך חמץ שנשאר, הזמן לעשות את הביטול זה בשבת לפני זמן איסור חמץ. לפני זמן, סוף זמן איסור חמץ. איסור בדירה ומצו. לפני שעה. אפשר לשאול? בטח. אני רק מצטער שאני לא מצליח לראות מי שואל, אבל אפשר לשאול. כן. מה, פירש, כן. כן, אז רציתי לברר, השנה יש עניין, יש חובה של תשביטו? זאת אומרת, אם אני אוכל את הכל בשבת, לא נשאר לי כלום, יש עדיין עניין להשביט, כי אמרנו שהביו חמץ שעושה השריפה שעושים ביום שישי, זה רק שלא ישכח, לא יתבלבל בשנה הבאה. אז איפה הקיום של התשביטו? יש מחלוקת גדולה בראשונים איך עושים תשביטו. מחלוקת גדולה בראשונים, מלכת חינוך במצוות תשביטו מדבר על זה באריכות. האם תשביטו זה לעשות פעולת השבתה, או תשביטו זה שלא יהיה לך חמץ? המחלוקת היא מחלוקת בין רש"י לתוספות. לפי תוספות, תשביטו זה לעשות פעולת השבתה. אנחנו לעולם לא מקיימים תשביטו לפי תוספות. למה? כי כדי לקיים תשביטו צריך לעבור על איסור דרבנן ולהשאיר את החמץ עד שעה שישית. ככה סובר תוספות. ואכן, דת התוספות, אחד מבעלי התוספות בפרק שנים בפסחים, שאדם צריך להשאיר חמץ אחד, לשרוף אותו בזמן, מיד בתחילת שעה שישית. אף אחד לא נוהג את זה. לדעת רש"י, קיום תשביטו זה לא פעולת השבתה, זה המציאות שאין לך חמץ. וממילא, אנחנו נקיים תשביטו גם אם נשרוף את החמץ יומיים קודם. ורוב העולם, אני לא מכיר כמעט אף אחד בחיי שעושה אחרת מהשיטה הזאת של רש"י, ולכן נדמה לי שכולנו לא צריכים לדאוג מזה. מה שמשאירים עשרה פירורים זה לא בשביל קיום תשביטו בפשטות. מה שמשאירים עשרה פירורים זה כל מיני סיבות אחרות, בשביל הבדיקה וכל מיני דברים שסתם מנהגים, אבל נדמה לי שאין שום עניין להשאיר חמץ בדווקא לשרוף אותו או לבאר אותו בשבת, ויתר דיוק עדיף לא להשאיר חמץ בכלל בשבת. לגמור לאכול את כולו. רב, שתי שאלות אפשר? כן, בטח. שאלה אחת זה, מה אם לשים את, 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 את החמץ בפח של מישהו אחר? כאילו, זה לא שלי. הוא קונה את זה, לכאורה אין לו אחריות, נכון? ואם אין לו אחריות, יש צד להגיד שהוא לא קיבל עליו אחריות, לא קיבל אחריות, אבל היות במה שבפח, אני אגיד לך מה הבעיה. אדם, גם אם הוא לא רוצה דווקא את החמץ, הוא לא רוצה שיתפזר משהו בפח, הוא רוצה שזה יישמר, הוא לא רוצה שילכלכו לו את הגינה שלו, תאר לך, תגיד לשכן, אני משאיר לך את החמץ בפח, בטח לא אכפת לך, האם אתה מוכן שאני גם אפזר את הפח על הרצפה בכניסה לבית שלך? הוא יגיד שלא. זאת אומרת שהוא רוצה שהחמץ יישמר שם. אתה מבין מה אני מתכוון? ואז בעל הבית רוצה שהחמץ יישמר, אז נכנסים לספקות מה נקרא לקבל אחריות לעניין בעל הרב ולמצא, נדמה לי שזה לא דבר נכון לעשות. אוקיי, ודבר שני, אני צריך לחשוב על זה, כאילו, אם אוכלים את הסעודה שבת עם מפה חד פעמי של פלסטיק שם, נכון? ודרך כלל אנחנו לוקחים את זה ושמים את כל המפה בתוך ההשפעה, ואז לוקחים את זה כמו להשפעה שמשים מחוז לבית. אז לפי מה שהרב אומר, זה לא טוב לעשות זה, כי אם יהיה שם כל הפירורים... יש פתרון מאוד פשוט שאסור להגיד אותו, כי זה ממש לא תרבותי. אבל הפוסקים אומרים, לנער את המפה ברחוב קודם. אוקיי. אבל אני לא מציע את זה, אנחנו רוצים שבית שמש תישאר נקייה, ואליזה בלוך תקום מהשבעה כדי לצעוק עליי, אם אני אגיד. זה רק פירורים, הציפורים יגיעו. זה בגלל שאתה מאמין שיש ציפורים בבית שמש, יפה. יש, בגד יש יונים, נכון. יש המון אצלנו. נכון, נכון. שלום, שלום, שאלה? כן, בטח. כן, שלום. אני שמעתי שהרב התחיל לדבר על ענייני של קימיות, אבל בדיוק באותו זמן קבע את המטפון שלי,
לא שמעתי באוטו. אז אני, כמו אתה יכול לחזור על זה, קשר לאכילת קטניות לפני... תחתוב בקיצור, כי אני לא רוצה לגזול את כל הזמן של הציבור, בקיצור נמרץ. מותר לאכול קטניות עד שעה איסור חמץ, עד שעת איסור חמץ, הכלים שמי שרוצה לבשל קטניות, צריך לברור אותם שלוש פעמים כמנהג מי שאוכל קטניות, לא קונים שקית של אורז ואוכלים כך, בוררים שלוש פעמים ושופים, מי שרוצה לאכול קטניות צריך לברור שלוש פעמים לבשל, ואז הכלים נאסרים ל-24 שעות, כדי שיהיה טעם פגום. אוקיי, ולא אחרי שעת איסור חמץ. בכל אופן, אני רוצה עוד לדבר על כמה דברים חשובים, שחשוב להספיק אותם, כן. רק עוד שאלה קטנה, לא צריכים עכשיו, אבל מתי, באיזה שעה מדויקת המחירה עצמה החלה? או, באיזה שעה מדויקת המחירה, שים את הקניין לפני, אבל היא מתחילה בזמן איסור חמץ. אז זה בשבת. כן. אז... אבל עושים את הקניין לפני, יש... מותר להוסיף דברים לשם, כן. מותר להוסיף דברים לשם. אז למה אבל הרב יהושע, זו שאלה מצוינת לשאול את הרב שינקולבסקי, שהוא בפועל עושה את המחירה, אני לא זוכר, הוא כתב לכל הרבנים את כל מה שהוא עושה, אני לא זוכר בעל פה, אם זה לא כתוב, אני אשאל אותו, אבל לעניות דעתי, בשבת בבוקר לפני זמן איסור חמץ, אפשר להוסיף דברים למחירה, למקום שמוכרים, לא לעשות את המחירה. אבל אני אבדוק את זה איתו עוד פעם, ואני אפרסם את זה בערוץ המרצה. אבל בכל מקרה, יש איזשהו צד של קניין שכן פועל בשבת. כן, כן, אז מתגברים על זה. אפשר, הפוסקים אומרים שאפשר, השאלה מה הוא עושה. Okay. אז אני כמעט בטוח שכן, אני אברר ואני אכתוב את זה. בכל משהו, כן. רב חגי, לפי מה שאמרת קודם, אפשר, ולשאלה של הלל, אפשר לקחת את הניילון, לפחות ברחוב גד, ולקחת את זה ולשים... בוודאי, בוודאי, אבל הנה לא גר ברחוב גד, זה הבעיה. הוא גר קרוב, הוא יכול לתת... אני אבוא לרחוב גד. דבר שני, לגבי כשמנערים הבגדים, בוא נגיד שמישהו אוכל בחוץ, אז, אבל זה ברשות שלי, בגינה שלי. אפשר לנער הבגדים בגינה שלי, למרות שזה רשות פרטי ש... אני אגיד ככה, פירורים שהתפזרו על הדשא לא צריך לדאוג להם. הם ודאי בהפקר וזה. פירורים שמתפזרים על רצפה, נוהגו לטטא ולסרוק אותם לשירותים. אוקיי, אז אם משהו שלא רואים, זה אין צורך לדאוג. מסיבה פשוטה, כן, בדיוק. כי הרי פירורים לא אומרים עליהם בני רב אלימציה, חוץ מחזוני שמאוד מחמיר, אף אחד לא סובר. והפירורים שדואגים לנקות זה שמה יהיה פירור שמישהו ילד או מישהו יאכל אותו. פירורים בדשא לא דואגים מזה. האם אפשר לנער את המפה לתוך הדשא שלנו? זה בסדר או זה לא נחשב? פירורים, כמובן, אם זה הרבה פירורים שבסוף הדשא יראה מלא פירורים, אז תשכחו מה שאמרתי. לא, אבל משהו. אז לכאורה אין בעיה. אוקיי, נחזור לעניין שרציתי לפחות עוד כמה דברים שאני חייב לדבר עליהם. אוקיי, מתקרבים לחג הפסח, יום שישי, שבת אחרי צהריים. קודם כל צריך לזכור שכל ההכנות, כל ההכנות, גם אלה שמותרות בשבת, שעושים אותם בשביל ליל הסדר, צריך לחכות עד צאת שבת. עכשיו, זה נכון שיש מי שכתב להוציא את השבת מוקדם מיד, אבל לדעתי זה לא נכון לעשות את זה, כי גם עם אלה שמתפללים מוקדם, כמעט אין פוסק שאומר להתחיל לעשות המלאכה מוקדם, הנפקמין הזה כמו 12 דקות, נדמה לי שהרבה תינוקות 12 דקות, back and forth, התקלה שיכולה לצאת יותר גדולה מהיתרון, ולכן קבלנו תפילת ערבית בבית הכנסת ב-7:32 נדמה לי, שזה הזמן שבו גם מותר להתחיל לעשות מלאכות, להכין את הדברים שמותר לעשות ביום טוב לצורך ליל הסדר, לסדר את השולחן, לסדר את כל הדברים ב-7:32, אז גם מתחילה תפילת ערבית. כל מי שדואג שיש כאלה שמקילים להתחיל קודם, אז 10 דקות עיכוב, אני לוקח עליי. תתנצלו בשם כל מי שדואג, אני חושב שהתקלה יכולה להיות גדולה יותר מדי, וזה לא שווה את התקלה הזאת. אוקיי? הלאה. לגבי מי שמתחיל להכין הכנות לחג, וצריך לדעת שצריך להגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש.
כי יש חובת הבדלה בין שבת, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב, אי אפשר להתחיל הכנות בלי להגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש. מי שלא יתפלל ערבית עדיין ורוצה להתחיל נשים בבית, אומרים ברוך המבדיל בין קודש לקודש, לפני שמתחילים את ההכנות. כמה דקת נרות יום טוב מסדיקים רק ל-7:32 אגב? כן? לא לפני. זה לגבי ההכנות. או אישה שמדיקה גם בין קודש לקודש. נכון, נכון, כמובן. עכשיו, המחזור, להביא את המחזור לבית הכנסת, המחזור הוא לא מוקצה, כי אפשר לקרוא בו וללמוד בו גם בשבת. אגב, המנהג של מי שנוהג לא כמו המור בקציה והגרה, אלא נוהג לקרוא אגדה, קורא את האגדה בשבת הגדול. אבל לכן המחזור לא מוקצה, אבל מי שלוקח את המחזור לבית הכנסת, ישתדל להגיע דקה או שתיים לפני תפילת ערבית, שהוא עוד יכול להספיק לעיין במחזור, ולא לקחת את המחזור, לטלטל אותו, ובום, להגיע לתפילת ערבית, שזה קצת בעייתי יותר, כי אז לכאורה הוא ממש הכין לחול, אבל בכל אופן המחזור לא נקרא מוקצה. לגבי דבר נוסף שכבר דיברנו עליו בעבר בהזדמנות אחרת, ואני רוצה לדבר עליו עכשיו במהירות, וזה הנושא של הבדלה של יקנעז. כולנו יודעים שבערב יום טוב שחל במוצאי שבת, אומרים בקידוש גם את ההבדלה, עושים יקנעז, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. אין פסמים. למה אין פסמים? יש בזה מחלוקת, יש כמה וכמה דעות. הדעה שאני הכי אוהב להגיד, זה הדעה של הפוסקים שאומרים שפסמים נועדו בגלל שהנשמה היתרה מסתלקת במוצאי שבת. אבל ממוצאי שבת ליום טוב, אף על פי שגם הנשמה היתרה מסתלקת, שמחת יום טוב מחזירה לאדם את השמחה, והוא לא זקוק לבשמים בשביל זה. ושמחת יום טוב קיימת גם בפסח. פסח הוא גם כן יום טוב. יש גם דעות אחרות למה לא אומרים בשמים, אבל יין קידוש נר הבדלה זמן. על מה אני רוצה לדבר? על הנר. על הנר זה תמיד שאלה גדולה מה עושים עם הנר. דיברנו על זה לפני כמה שנים בהזדמנות אחרת. אני אזכיר עכשיו בקיצור נמרץ שלוש אפשרויות, ומה אני חושב שעדיף, כל אחד יעשה כמנהג אבותיו, אם אין מנהג, אני אומר כמו שרב שלום זלמן אמר, וזה מה שאני עושה בבית. יש כאלה שאומרים לעשות את ההבדלה על ידי זה שמצרפים נר נוסף, שתי נרות אחד ליד השני, נר נוסף לאחד מנרות שבת, או נר נוסף אחד ליד השני, וכך יוצרים אבוקה בשביל הנר, ואחר כך מניחים את הנרות האלה שימשיכו לדלוק, כי הרי אי אפשר לכבות אותם. ביום טוב. יש כאלה שאומרים לקחת שני גפרורים, או לחבר גפרור לנר, כן? ואז להשאיר את הגפרור שיחבא כדי ליצור אבוקה. בעניין הזה של גפרור, יש כמובן מי שחולק. יש מי שאומר שזה לא ראוי לעשות לכתחיל הנר הבדלה מגפרורים, למרות רק בשעת הדחק עושים את זה. אבל בכל אופן, צריך לדעת שהשיטה הזאת היא לצרף שתי נרות, אף על פי שיש מי שכתב לעשות כן, כמובן יש גם מי שחולק. וראש החולקים זה רבי שלמה זלמן משתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה שמוזכרת בפוסקים לחלוק על זה, שבזה שהוא מפריד אחר כך את הנרות, זה נראה כאילו כיבוי, והיות ואנחנו לא מחבים לכתחילה ביום טוב, לא ראוי בשביל החומרה של אבוקה של הבדלה, להפריד אחר כך את הנרות. רבי שלמה זלמן יש עוד סברה עצומה למה לא לעשות את זה. כי רב שלמה זלמן טוען ככה, שהותרב הרע לצורך, הותרה נמי שלא לצורך, אבל צריך להיות צורך יום טוב, ואין צורך יום טוב בריבוי הלהבה של נר הבדלה. זה לא שאתה צריך את האור, יש לך מספיק אור בנר אחד, יש מספיק אור, יש אור בבית, נכון? זה לא שאתה צריך את זה לחמם, אתה לא צריך את זה לבשל, אתה סתם עושה את זה בשביל מנהג הבדלה ואבוקה. ולכן רב שלמה זלמן לא היה עושה מחבר את שתי הנרות ביחד, וכך ראית שרווזנר, שלא לדבר על החבדניקים, שמנהג חבד זה לא לחבר נרות ביחד, ולכן, מי שמנהג אבותיו או מנהגו מהבית לחבר נר או גפרו לנר, הבדלה, לנר אחד, וככה לעשות את ההבדלה ביקנעז, יבורך, המנהג הזה הוא מנהג שכתוב בפוסקים. מי שנוהג או אין לו מנהג, לעניות דעתי יכול לסמוך על רב ווזנר בשבט הלוי, על רב שלמה זלמן, שלא לדבר על רבני חב"ד ועוד, אלן לא שמעת אותי,
שלא לדבר על רבני חב"ד, זה לא היה בשבילך, ויכול לעשות את ההבדלה, ולשים את הידיים ליד הנרות שבת הרגילים, לא להדליק שום נר מיוחד בשביל זה, וככה לעשות את ההבדלה, ככה נהגו אצלי, אני נוהג ככה, מי שאין לו מנהג לדעתי זה, זה מרווח ונכון לעשות את זה בשביל ההבדלה. אז בלי לך... שאני לא אשכח. Someone is in English, הבדלה, in, יקנה, okay, first, we're not doing any preparation for Shabbos, for ליל הסדר, on Shabbos, before 7:32, Maariv is 7:32, you need to start all the preparation at 7:32, anyone who didn't daven Maariv yet, need to say, Baruch HaMavdi Ben Kodesh to Kodesh, include Shabbos candle, or Yom Tov candle, it's only after 7:32, and also Avdala in Yakneaz, when you do the Kiddush Yakneaz in Leil HaSeder, there is two main minagim, to put two nerot together and then separate them and let them extinguish like this, or to do it on the Ner Shabbos without making avuka on this Motzei Shabbos. My minhag is to do on Ner Shabbos. I think it's much easier. And that's how Rav Shlomo Zalman said in the Rav Ozner. And one that has different minhag, it's still fine, but I think it's easier to do it like this. Yes. So you're saying not, you make the bracha just on Nerot Shabbat. Or Shabbos candles, single. But there's no problem to put the two candles together if that's what we've always done. If that's what you've always done, there is a bunch of poskim to say to do like this. But if you have no minhag, that's not your minhag, don't do it. Okay, I think it's enough. I just want to... מה אם לבישת בגדי חג? שאלה מצוינת, לבישת בגדי חג, ראוי לכתחילה ללבוש קצת יותר מוקדם מהזמן הרגיל שמתלבשים לחג. אבל מי שלא הספיק, יש לו על מי לסמוך, זה נקרא הרמה, אבל ההרמה מותרת. שוב, מי שיכול ללבוש את בגדי חג, נגיד אם הוא הולך לבית כנסת, תשמעו, כנראה יש שיחה, אם אני זוכר נכון, בערב ליל הסדר בבית הכנסת. והשיחה מתחילה קצת מוקדם. אז מי שרוצה ללבוש את בגדי חג, מן הסתם ילבש אותם לפני שהוא יבוא לשיחה, אבל לא עושה תעמולה לשיחה, כן? אבל מי שבא קצת מוקדם לבית הכנסת, ולובש בגדי חג, שזה עוד חצי שעה לפני צאת שבת, לפני שקיעה, זה ודאי אין שום בעיה לעשות את זה. הבעיה מתחילה ממי שמחכה ממש לפני, אחרי שקיעה, להחליף את הבגדים, אז זה שאלה שהפוסקים דנים בה, יש על מי לסמוך להתיר, אבל צריך לדעת שיש כאלה שהחמירו במצב כזה לא להחליף יותר את הבגדים עד אחרי צאת שבת. אני אומר שוב, מי שמחליף מספיק מוקדם, כשעה לפני צאת שבת, 3/4 שעה, רוצה לבוא לבית הכנסת לשיחה, אני חושב שיש לו הרבה על מי לסמוך. לא שאין מי שמחמיר בזה, אבל אין סיבה להגזים. אוקיי? אני רק רוצה לסיים במשפט אחרון. משפט אחרון. כידוע, חלק מהחירות שלנו, כבני חורין, המשמעות האמיתית של חירות זה שכל בן אדם יהיה מה שהוא באמת, כמו שהקדוש ברוך הוא יצר אותו. אנחנו אומרים, אל תקרי חרות, חרות אל החירות, חרות על הלוחות. הקדוש ברוך הוא ברא כל אדם עם תפקיד, וכשאדם זוכה לעשות את התפקיד כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, הוא זוכה להיות בן חורין. אמרנו לא פעם בבית הכנסת, שמלאכי השרת, הם תמיד עובדים בהרמוניה נפלאה. אין ביניהם מחלוקת. אנחנו עומדים ונותנים רשות זה לזה, ומקבלים באהבה רשות זה וזה, כן? אין ביניהם מחלוקת. למה אין ביניהם מחלוקת? כי כשכל אחד חי חיים שהוא יודע שיש לו תפקיד, הוא יודע מה התפקיד שלו, הוא לא מקנה בחבר שלו. למה אדם מקנה בחברו? למה יש מחלוקת? כי כל אחד רוצה את התפקיד של מישהו אחר. חלק מהחירות שלנו זה לדעת שלכל אחד יש את העולם שלו ואת התפקיד שלו, ואת השליחות שלו, ולעשות את שליחותנו, זה להיות בן חורין. וכשכל אדם מרוכז בלהיות בן חורין ולעשות את שליחותו, אין מקום למחלוקת. כמו שאנחנו מדברים על תזמורת, כמו שבתזמורת, יש לכל אחד את התפקיד שלו עם הכלי נגינה שלו. אם התזמורת הייתה כולם חצוצרות, או כולם כינורות, זה לא היה כל כך יפה. תזמורת יפה זה תזמורת שיש בה כלים שונים, וכל אחד יודע מתי הוא צריך לנגן, מתי הוא צריך לשתוק.
מתי הוא צריך לתת כבוד לכלי אחר, מתי הוא מנגן את הכלי שלו. ככה אנחנו כבני חורים צריכים לחיות. אנחנו נמצאים בערב בחירות רביעיות. מחלוקות אינסופיות כטבעם של בחירות. כי טבע הבחירות זה מחלוקת. וטבע הבחירות זה שכל אחד אומר רק אותי צריך ואת האחר לא צריך. אז האמת היא לא כזאת. צריך את כל עם ישראל. ורק בשיתוף של כל עם ישראל יש לנו ציבור. ואחרי הבחירות בעזרת השם כולנו צריכים לחזור להיות בני חורים. ולהיות מי שאנחנו עם השליחות שלנו. ולהבין שהתזמורת של עם ישראל תנגן. רק אם כל כלי ינגן את הניגון המיוחד שלו. וכל כלי יבין שהוא צריך את הניגון של חברו כדי ליצור תזמורת אמיתית. אז אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שזה יהיה בחירות אחרונות, לא נכנס לפוליטיקה מה יצא בבחירות, לארבע שנים בעזרת השם, ושנוכל לחזור לחיות באחווה ושלום ורעות, ובלי מחלוקות, ונבין שיש מקום לכל יהודי בדרכו, ובניגון המיוחד שנתן לו הקדוש ברוך הוא בכלי המיוחד שלו, ואת כולם אנחנו צריכים, וכולנו צריכים לנגן ביחד, את התזמורת ואת הניגון המיוחד, שלהלל את הקדוש ברוך הוא ולשבח אותו, וחג הפסח הבא עלינו לטובה, שיהיה לכולנו חג כשר ושמח, אפשר להמשיך לשאול שאלות אחר כך, אבל לא בזום, יותר מאוחר בשמחה.